like pasta le Kuni Lemel. Non, allez, Kuni Lemel avait dit à des vieux fonds de l'eau. C'est juste les mechtas. Regarde ta mechta. Thank you.
קראו לי קוני לבן להנאתי, אז למה זה ירצו לקחת ממני שמי? מי יודע מי? אומרים כי אני אינני אני, על כן אני נבהל. כי אם אני אינני אני, אז מי אני בכלל? אומרים כי ההוא איננו ההוא, על כן ההוא נבהל. התואר קוני לבל רץ לפניי, בגלל קוני לבל חושך בעיניי. חשבתי קוני לבל יחיד בצורתי, והנה הוא קוני לבל צצו לעומתי. אומרים כי אני אינני אני, על כן אני נבהל. אז איזה קוני לבל יהיה השם בחול, ואיזה קוני לבל יצטרך לזבור. אומרים כי אני אינני אני, על כן אני נבהל. כי אם אני אני בכלל. אומרים כי ההוא איננו ההוא, אז כן ההוא נבהל. כי אם ההוא איננו ההוא, אז מי ההוא?